וואו, אחי, זה בן זונה. בן זונה. וואו, אחי, מה הוא עושה? מה הוא עושה? מה נראה לך שהוא עושה? מטורף, מה זה? הומו. שונא אותו. אתה יודע, זה מה שאני שונא. זה מה שאני שונא. אותו? אותו ספציפי. וואו, אחי. למה? עכשיו למה? למה הוא פה? למה הוא פה? אתה הזמנת אותו? אחי, הוא הורס לי את החיים. אני לא הזמנתי אותו. הייתי מזמין אותו למשהו בחיים שלי, נראה לך? בחיים לא הייתי מזמין אותו. אני גם לא הייתי מזמין אותו. אני הייתי מזמין. למה הוא פה? תראה, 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 מה אמרת? שהוא מטומטם! מה אתה שמעת שאתה אמרת? אני אמרתי כן, פשוט אני לא... אמרנו, סיכמנו שהוא מפגר, נכון? ברור, ברור. אוקיי, אז זהו, שם הפסקנו לדבר, לא דיברנו על שום דבר שכולל מציצת זין. אתה אמרת שהיית מוצץ לו, אתה אמרת. לא, לא. הייתי מוצץ. מה שכן הייתי מוצץ. לא, אני אמרתי, מה שאני אמרתי זה שאם הוא היה הומו, אז הייתי... מניה, איזה מניה? תקשיב, יא בן זונה, אתה לא תהיה פה הומו. לא, לא, אני לא, אני לא. תצא מזה, תצא מזה. אוקיי, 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 אוקיי. יש לי רעיון איך אפשר לפתור את זה. תגיד, מה דעתך עליו? בן זונה, בן זונה מטומטם. בן, ממש, אני שונא אותו. אחלה גבר. אחלה גבר, הוא אחלה של בן אדם, אני מת עליו. מת עליו. אני סבבה. העניין הוא כזה. הוא הומו. אוקיי? הוא מורצח, הוא אוהב גברים, נשים, גברים, רק גברים. כן. והוא אמר לי שהוא רוצה שאתה תמצוץ לו את הזין ממש חזק. זהו מילים שלו, לא שלי. אז אתה אומר כן. אני. אתה אומר שאתה תמצוץ. אני לא אמרתי כן. שאני אמצוץ לך, אוקיי. אני אמצוץ לך. תראה, אני... מה? אני אומר, מה הקשר? מה הקשר? זה לא... ברור. אז סיכמנו? שאתה רוצה שאני אמצוץ לך והוא יסתגר. אנחנו לא סיכמנו שום לא דבר. לא סיכמנו כזה. את זה, מה פתאום? לא יודע על מה אתה מדבר. שטויות, שטויות. שטויות. בונה, איזה דיל סידרתי לך, אתה מת! אתה מת! שאלתי וואלה. איזה, מה? שאלתי איזה. איזה דיל? הוא הסכים, הוא הסכים שאתה תמצוץ לו את הזין. וואלה! כן. הוא הסכים. אמרתי הוא... לו שאתה הומו והוא הסכים שאתה תמצוץ אתה לו. אתה אמרת שאני הומו. אמרתי לו שאתה הומו, אחי, כן. אחי, לא הומו, למה אתה אומר לו שאני הומו? תגיד, זה מה שאני הבנתי. אתה בן אדם חכם, אתה בן אדם הגיוני. נכון, וזה מה שאני הבנתי. אבל לא הומו. הוא הומו, אתה... אתה כזה מטומטם. אבל אני אמרתי לו שאני הומו, שאני רוצה למצוא... שאתה... הלו, הלו, יא הומו, עצור, עצור! מה יא בן זונה? יא הומו. אני הומו? אתה הומו? אתה הומו? אתה הומו? הוא אמר שאתה תמצוץ לי? אתה רוצה למצוץ לי? הוא אמר שאתה תמצוץ לי, יא הומו! הוא אמר שאתה בא למצוץ לי את הזין, הוא אמר לי! איך הוא אמר שאני אמצוץ לך את הזין? הוא אמר שאתה רוצה למצוץ לי את הזין, יא בן זונה! איך? איך? אתה הומו! איך? אתה הומו! אתה טיפש! אתה לא מבין! אתה לא מבין אותו! אתה הומו! אתה הומו! אתה הומו! חלאס, שתקו כבר! יואו, מצאתם לי את הזין כל שנייה, אני הומו, אתה הומו, הוא הומו, לא, למי אכפת? אנשים נסים לעבוד פה משרד, תעשו טובה, 2 בלילה, יואו! איזה בן זונה איך, אחי, תשמע, יש אנשים שמגעילים אותי? עזוב שהוא מכוער. אני לא יכול לסבול את זה, אחי, זה... הומו, הומו. אה, בטוח הומו. הומו, בטוח הומו מגעיל. מגעיל, אחי, דוחה. אפס. תכלס, הייתי מוצץ לו.